כבוד שר האוצר, כבוד יושב ראש ההסתדרות, אנשי תקשורת, עמיתים וידידים, ברוכים הבאים לאירוע השקת הספר, ותודה רבה על שכיבדתם אותנו בנוכחותכם. אנו מודים לקריה האקדמית אונו על האירוח הנפלא, ולמרכז אהרון מאיר לחקר הבנקאות באוניברסיטת בר אילן על תמיכתו הכספית במחקר שלנו. בפתח דבריי עליי להודיע שפרופסור יונג תכנן להיות כאן הערב אך נבצר ממנו להגיע בשל מחלה. כתוב בתלמוד שאומרים מקצת שבחו של אדם בפניו וכולו שלא בפניו. לא אנסה לומר את כל שבחו, רק אומר שפרופסור יונג השפיע השפעה עצומה על ההתפתחות שלי כהיסטוריון של הכלכלה. אני מודה לו על כך מקרב לב. איך נולד הספר? לפני מספר שנים פרופסור יונק קישר אותי עם עמית שלו מאוסטרליה לצורך ביצוע מחקר משותף. המחקר עסק בכלכלן הבריטי הדגול ג'ון מיינרד קיינס וחבורתו, כולל תלמידו המובהק ריצ'רד קאון שהתפרסם בשל תרומתו לתיאוריית המכפיל. לצורך מחקר זה תכננתי לנסוע לאנגליה כדי לעיין בארכיונים האישיים של קיינס וחבורתו. בזכות עצתו הטובה של פרופסור יונג, השגתי מימון לנסיעה מאגודה בריטית לכלכלה. לפני שנסעתי, עיינתי בקטלוג הממוחשב של ארכיון כאן באוניברסיטת קיימברידג' ומצאתי לשמחתי תיבה בשם דת פסיק ישראל. מה יש שם? הכתובה של ההורים שלו ועוד מסמכים חשובים. גיליתי לענייננו חומר מפורט על ביקוריו של כאן בישראל, כולל תיעוד של פגישותיו עם כמה מקובעי המדיניות בירושלים בשנים 57 ו-62. החלטתי לכתוב מאמר על כאן והמדיניות הכלכלית בישראל. כשסיפרתי על כך לפרופסור יונג, הוא ראה בפרויקט שלי המשך טבעי למאמר שהוא כתב בשם "השפעת יהדות ארצות הברית על כלכלת ישראל". מאמר שעסק בין היתר בהשפעתם של יועצים יהודים אמריקאים על כלכלת ישראל. פרופסור יונג הציע שנשתף פעולה, ותוך זמן קצר הוא צירף אלינו את פרופסור זליכה, שתרם מניסיונו העצום כיועץ כי וכקובע מדיניות, והיום אנחנו זוכים לברך על המוגמר. ברשותכם אשתף אתכם בכמה גילויים מסעירים מתוך הספר. אבא פתחיה לורנר, כן, זה השם, היה מהתיאורטיקנים הכלכליים הבולטים של המאה ה-20. כאיש שמאל מתון וחסיד של קיינס, הוא דגל בתעסוקה מלאה ללא אינפלציה ובהתערבות ממשלתית לתיקון כשלי השוק. לורנר שהה בארץ שלוש שנים. מ-53' עד 56', ואני לא סופר את השנה שהוא בילה באקדמיה פה אחר כך. נספר על לרנר שני סיפורים. הראשון, התנגדותו של לרנר לחוק בנק ישראל 1954. מ-48' עד 54' לא היה לנו בנק מרכזי. בסוף 52' ביקש שר האוצר לוי אשכול מדוד הורוביץ המנוח לנסח את חוק בנק ישראל. בינואר 1953 אישרה הממשלה את מינויו של הורוביץ לנגיד בנק ישראל הראשון. וההכנות להקמתו של בנק ישראל נכנסו להילוך גבוה. לורנר התנגד בחריפות לטוטת החוק של הורוביץ. ולהלן נימוקיו: א. החוק מסמיך את הנגיד לקבוע את המדיניות המוניטרית לבדו. מצד שני, הוא לא עצמאי. למעשה, הוא כפוף לאוצר. צריך להקים ועדה מוניטרית בת חמישה חברים, שלושה מבנק ישראל כולל הנגיד ועוד שניים חיצוניים. זה נשמע מוכר? זה דומה להפליא לוועדה המוניטרית של היום, שהוקמה על פי חוק בנק ישראל 2010 ביוזמתו של סטנלי פישר. ב. סמכויות הנגיד בתחום הפיקוח על הבנקים מופרזות ושרירותיות. בנק ישראל ישתמש בסמכויות הנ"ל כדי להגביל את התחרות ולהבטיח את זרימת האשראי המוכוון כרצון הממשלה. והכל כביכול בשם ההגנה על כספי המפקידים. לא זו הדרך, אמר לרנר. צריך לאפשר תחרות מלאה, להחליף את האשראי המוכוון בסבסוד ישיר, ולהנהיג ביטוח פקדונות בנוסח ארצות הברית. הבנתי שהאוצר ובנק ישראל עובדים על זה כיום. עד היום אין לנו את זה. שתי הערות, לרנר צדק. כפי שהראה אריה קראמפ, בנק ישראל העניק פריבילגיות מיוחדות לבנקים הגדולים בתמורה להענקת האשראי המוכוון. כתוצאה מכך התרחב האשראי המוכוון והריכוזיות במערכת הבנקאית עלתה פלאים לצערנו הרב. בשל הליקויים שהוא זיהה, דרש לורנר להשהות את הליך החקיקה ולקיים דיון מחודש בהשתתפות מומחה בינלאומי שיוזמן מחו"ל. הורוביץ התנגד בתוקף בטענה שארבעה מומחים בינלאומיים כבר אישרו את טיוטת החוק שלו ושלורנר אינו בקיא בענייני בנקאות מרכזית ובוודאי לא בהיבטים הישראליים של העניין. דעותיו של לורנר התפרסמו והמלצתו להקים ועדה מוניטרית זכתה לתמיכתם של חמישה שרים ושלושים ושניים ח"כים אך אשכול דחה את העצות של לורנר וחוק בנק ישראל 54 היה כמעט זהה לטוטה של הורוביץ. הסיפור השני הוא הקמפיין הציבורי של לרנר לריסון השכר וביטול תוספת היוקר. ב-55 56 שימש לרנר כיועצו כי של אשכול, ובאותה תקופה הוא פעל לצידם של בן גוריון ואשכול בניסיון למנוע העלאת שכר כללית. הוא דיבר בפורם הכלכלי של מפא"י ואפילו השתתף במשא ומתן בין הממשלה להסתדרות. בינואר 56' הכריע מרכז מפא"י ברוב גדול בעד העלאת שכר כללית. לורנר לא השלים עם התבוסה. במכתב פתוח הוא טען שהעלאת שכר כללית תוביל רק לאינפלציה ולא תיטיב עם העובדים. לדבריו העלאת שכר הבסיס תואמת, שלא במתכוון, אל תיעלבו, את האסטרטגיה הבולשביקית של לנין לא פחות. שלפיה יש להרוס את החברה הקפיטליסטית על ידי ערעור המטבע. לדבריו, רק הציבור יכול למנוע את המשגה החמור הזה. בנימה אישית כתב לרנר, יודע אני שבמכתבי זה לציבור הישראלי דרך העיתונות, אינני ממלא על נכון את התפקיד של יועץ זר. צריך הייתי לכתוב תזכירים, למשוך בכתפיי, לקבל את משכורתי הגבוהה מאוד, לפי קנה מידה ישראלי, ולחזור לאמריקה. אך, יש לי בישראל עניין שהוא יותר ממקצועי. אני כותב כאיש פרטי, מכיוון שמאמין אני כי הציבור הישראלי מסוגל להבין את הבעיות, ואיננו מידרדר מרצון אל תוך תהום האינפלציה. לסיום, קרא לנו לציבור, הרימו את שופרת הטלפון למזכיר האיגוד המקצועי שלכם, או למנהיג מפלגתכם, וגם לשר האוצר, כי כדי למנוע אינפלציה מוכנים אתם לשתף פעולה בדחיית כל העלאת שכר, אך אינכם מוכנים להיות מופלים לרעה אם כל השכר יועלה. במילים אחרות, אל תהיו פריירים. אם מספר די גדול יעשה זאת היום, ייתכן כי אפשר עוד לעצור את תהליך האינפלציה. פנייתו של לרנר לציבור הרגיזה את ראשי אחדות העבודה. הם פנו לאשכול ובן גוריון וטבעו את פיטוריו של לרנר לאלתר. אשכול ובן גוריון גיבו את לורנר, אם כי אשכול הסתייג מביטוייו החריפים. למרות שלורנר הצליח לעשות הרבה רעש וצלצולים, רק כמאה איש נענו לפנייתו. לפי העיתונות, רחל ינאית בן צבי הייתה אחת מהתומכות. לורנר פנה לציבור בשנית באוגוסט 56', לפני המראתו לחו"ל. הוא ניסח מכתב של שש נקודות וקרא לאזרחים להפיץ אותו בשיטת השרשרת, תארו לעצמכם כזה דבר. Uh, אני אתמצית את זה מאוד מאוד, uh, בעצם מה שכתוב במצגת, כל אחד יכתוב, אני מוכן לוותר על תוספת היוקר בתנאי שכולם יוותרו והוויתור לא ינוצל להגדלת רווחים. ב. אני מסכים לפיתורי יעילות, זה ממש נפיץ, בתנאי שלא ינוצלו להגדלת רווחים. תמו <tamo> ונשלמו הפרקאות של אבא לרנר בארץ הקודש. ועכשיו למילטון פרידמן, סיפור שטרם סופר כפי שצריך לספר אותו. מילטון פרידמן, חתן פרס נובל לכלכלה בשנת 76, היה מגדולי הכלכלנים במאה ה-20, והמנהיג הבלתי מעורער של חסידי השוק החופשי. פרידמן נודע על ידי תנועת העבודה העולמית בשל ביקורו בצ'ילי ופגישתו שם עם הרודן פינושי. ב-75. הכלכלן ג'ון קנת' גאובריית' היה יריבו של פרידמן ומקורבם של ראשי ההסתדרות. במכתב לטיימס הלונדוני באוגוסט 78' האשים גאובריית' את פרידמן בגרימת האינפלציה הגבוהה בישראל. כן, הלוואי שהאינפלציה הייתה נשארת ברמה הזו. מדוע פרידמן אשם? משום שהדבר הראשון שעשה בגין היה להזמין את פרידמן להיות יועצו הכלכלי. בשנת 81, ואחד הוסיף גאוברית משפט קטלני כל מדינה שיש לה את פרידמן כיועץ כי איננה צריכה לפחד מכמה מיליון ערבים. פרידמן הכחיש את אחריותו למצב בישראל. כן, הוא ביקר בישראל, דיבר עם הממשלה. הממשלה קיבלה את עצתו לנייד את הלירה ולבטל את הפיקוח על מטבע החוץ, אך התעלמה מכל עצותיו האחרות. פרומוס גאוברית' פרידמן נמשך לתוך שנות ה-80 והתפרסם בתקשורת הישראלית. גאוברית' ביטא דעה שנפוצה עד היום בשמאל הכלכלי הישראלי. פרידמן אחראי למחדל הכלכלי של סוף שנות ה-70 ולאינפלציה הדוהרת שהשתוללה בשנות ה-80. נכון או לא נכון? הגיע הזמן לספר את הסיפור האמיתי על פי חומרים ארכיונים מגוונים. שזה כולל וידאו, זה כולל אה, חומרים של ה-State Department. מצאתי בוויקיליקס, אבל זה יצא לאוויר בצורה לגיטימית. בתחילת 77' הסכים פרידמן לקבל דוקטורט לשם כבוד מהאוניברסיטה העברית, בטקס שייארך בחודש יולי בהר הצופים. לאחר המהפך של מאי 77', החליט שר האוצר המיועד שמחה אורליך לנצל את ביקורו המתוכנן של פרידמן בארץ ולהזמין אותו לשמש כיועץ וכל זה היה דרך גדעון פת שהוא הראשון שהציע את זה. פרידמן הסכים והאריך, הכריז מיד במסיבת העיתונאים הראשונה שלו לאחר הבחירות שפרידמן ייעץ לממשלה שתקום. כעבור יומיים העניק פרידמן שתי רעיונות לעיתונאים נחום ברנע וניסים קיוויתי פרידמן טען שדרושה אבטלה גבוהה יותר בישראל לצורך שיפור היעילות והפחתת האינפלציה אלא שהוא ביטא את זה בצורה שהיא מאוד קשה להבנה הוא אמר ככה לסיכום ייתכן שתעסוקה מלאה היא פרה קדושה אך לפעמים אנו נקברים על ידי מה שיוצא מהפרה יצוין שהאבטלה הייתה רק ארבעה אחוזים פרידמן לא ידע שקמפיין הבחירות להסתדרות היה בעיצומו. המזכ"ל המכהן ירוחם משל גייס את פרידמן לקמפיין הבחירות. הוא פרסם בעיתונים שהליכוד רוצה להשתלט על ההסתדרות כדי לבצע תוכניתם של אדונים אורליך ופרידמן, אבטלה, קיצוצים בשירותים בסיסיים ופגיעה ברמת החיים של העובד. גם שמעון פרס, גולדה מאיר ויצחק נבון הצטרפו למתקפה על פרידמן. בגין ואירליך נאלצו להסתייג מדעותיו של פרידמן. אמנם, פרידמן לא הכריע את הבחירות להסתדרות, תראו את התוצאות. אך אין ספק שפרידמן הכניס לעצמו גול עצמי עוד לפני שהגיע ארצה. כן, הלקח הוא להיזהר מה אומרים בתקשורת. פרידמן הגיע לישראל בתחילת יולי לביקור של שישה ימים. מרגע הנחיתה הוא ניסה לרכך את התבטאויותיו הקודמות על האבטלה. הוא הופיע באוניברסיטה העברית, בטלוויזיה, נפגש עם אורליך, בגין, נגיד בנק ישראל ארנון גפני, ועדת הכספים, ובכירים במשק. בכל הפורומים האלו הוא הציע תוכנית סדורה של רפורמות שוק חופשי, פרטים בתוך הספר. בשישי ליולי פגש פרידמן את אורליך וצוותו. אורליך שמע את משנתו הסתורה של פרידמן, כולל תמיכתו של פרידמן בניוד הלירה וביטול הפיקוח על מטבע החוץ. אך אירליך לא גילה לפרידמן מידע חיוני. האוצר ובנק ישראל כבר שקדו על הכנת רפורמה שתכלול את ניוד הלירה וביטול הפיקוח על מטבע החוץ. כלומר, התקשורת בין פרידמן לאירליך הייתה חד סטרית, לא דו סטרית. אורליך לא שאל את פרידמן מה אתה חושב על התוכנית שלנו? למה לא? וכאן עזר לי סגן שר האוצר דאז יחזקאל פלומן להבין את הסיפור. אורליך מאוד חשש מהדלפות. נפגשו בחדרי מלון, כתבו בכתב יד מכונת כתיבה, ארבעה אנשים ידעו את כל הסיפור, לא יותר. הייתה הבנה באוצר שבמקרה של הדלפה הרפורמה פשוט תיגנז. אורליך לא היה מוכן לסמוך על פרידמן שישמור את העניין בסוד. לכן ויתר אורליך על קיום התייעצות אמיתית עם פרידמן. ביום שישי, ה-28 לאוקטובר 77, כינס בגין ישיבת ממשלה שלא מן המניין. השרים לא ידעו למה הם באים. עד שהגיעו. בגין ביקש מהשרים לאשר רפורמה יסודית הכוללת ניוד הלירה וביטול הפיקוח על מטבע חוץ. בגין תאב את הפיקוח משלוש סיבות. א', הוא הונהג על ידי הבריטים, איש אצל, לא אוהב את הבריטים, ב', הוא הופך אזרחים טובים לעבריינים בשל אי יכולתם לציית לחוקי המטבע. לדעתי הוא רמז לסיפור של חשבון הדולרים של רבין, הוא סימפט את רבין בקטע הזה, כן? אז הוא אמר, קשה לשמור על החוק הזה, אנחנו נשנה אותו. והוא מהווה סימן היכר של מדינה לא חופשית. אם נבטל את הפיקוח, טען בגין, נהפוך למדינה חופשית ומשגשגת כמו שווייץ. לאחר דיון של ארבע שעות, אישרה הממשלה את הרפורמה כמעט פה אחד. צריך לשאול את דוד לוי למה הוא התנגד, יכול להיות שהוא צדק. להלן עיקרי הרפורמה: פיחות של ארבעים ושבעה אחוזים וניוד הלירה, הסמכת בנק ישראל להתערב, אם צריך, בשוק מטבע חוץ, ביטול הפיקוח על מטבע חוץ, ביטול או הפחתה של מיסים שונים, והעלאת שיעור המע"מ משמונה אחוזים לשניים עשר אחוזים. ביטול הסובסידיות לייצוא. אורליך יצא לטלוויזיה, הכריז, הלכו גם לנשיא המדינה, והרפורמה נודעה בשם המהפך הכלכלי. את זה עשו ביום שישי בצהריים, כדי שהבנקים יהיו סגורים עד יום ראשון, ויהיה זמן לעכל את המהלך. כשפרידמן שמע על המהפך, הוא הגיע למצב של אופוריה. זהו אחד מהדברים הגדולים שקרו לישראל מאז כינונה. זהו שינוי יסודי מגישה פרטרנליסטית, קולקטיביסטית, סוציאליסטית, לגישה של חופש אנושי. במשך שנים רבות אני ממליץ על תוכנית כזו, אך לא חשבתי שהממשלה תצליח לבצע. אני מעריך מאוד את הממשלה על האומץ והתבונה לעשות זאת. מיד נשמעה הטענה שפרידמן עיצב את הרפורמה, גם בכנסת, גם בעיתונות, אך בגין ואירליך הכחישו. בגין אמר, אין קשר בין התוכנית לפרידמן, ואירליך אמר, לא יכולנו לקבל את עצותיו של פרידמן, משום שהן לא מתאימות למבנה המשק הישראלי. כן? הוא לא היה הראשון להגיד את הדבר הזה על יועצים זרים, כן? זה לא מתאים לישראל. למרות התנערותם של בגין ואורליך, המשיך פרידמן להלל ולשבח את הממשלה, ואתם חייבים לשמוע את זה. הצעדים הכלכליים הרדיקליים של ישראל משקפים את אותו צירוף של תעוזה, חזון ואומץ, שבא לידי ביטוי במלחמת ששת הימים ובמבצע אנטבי. וזה פורסם בכל רחבי ארצות הברית, הדברים האלו. אבל יש הבט נוסף בסיפור שלא סופר מעולם. חלקה של קרן המטבע במהפך. פעם ראשונה, שהדברים האלה נאמרים שאני מכיר. נציג את העובדות בקצרה. אורליך ירש מקודמו, יהושע רבינוביץ, חוב גדול לקרן המטבע בשילוב התחייבות רשמית ליישם את עצותיה. ברוך השם זה לא המצב כיום. אורליך ביקש ממנכ"ל הקרן לחדש קו אשראי מסוג סטנד סטנדביי שהושעה בשל קשיי המשילות של ממשלת רבין, כי הם העבירו תקציב לארבעה חודשים בתקציב שנתי הם לא היו מסוגלים להעביר ולכן השעו את קו האשראי. מנכ״ל הקרן אמר כן, אבל בתנאי שאתם מבטלים את הסובסידיות לייצוא כי זה נגד החוקה של הקרן וחייבים לבטל את זה. גם שר האוצר האמריקאי לא טמן ידו בצלחת, הוא גם דרש את ביטול הסובסידיות. כחודש לפני המהפך נפגשו ארליך וצוותו עם בכירים בקרן ושיתפו אותם ברפורמה המתגבשת. לא רק שהקרן בירכה על המהלך, היא העמידה לישראל אשראי בסכום של עד 300 מיליון דולר למקרה שנצטרך להתערב בשוק מטבע חוץ. כשאורליך הכריז על המהפך, הוא אמר מפורשות שהסובסידיות לייצוא בוטלו בהמלצת הקרן. הוא אמר את זה. לא סוד. אז האם פרידמן באמת השפיע על המהפך הכלכלי? אם נבדוק את רכיביה נראה שלא. אפשר לחלק את הרכיבים בצורה כזאת. יש צעדים שטעמו במקרה את המלצותיו של פרידמן, mm -hmm. כגון ניוד הלירה וביטול הפיקוח על מטבע חוץ, אבל פרידמן לא שכנע את uh, בגין וארליך. הם היו משוכנעים כבר משנות החמישים שזה מה שצריך לעשות. בגין אמר את הדברים, מוריו הרוח... האידיאולוגיים של ארליך אמר, אמרו את הדברים כבר בשנות החמישים. אז פרידמן התפרץ למעשה לדלת פתוחה. ב. יש צעדים שבוצעו בלחצה של קרן המטבע, כפי שאמרנו, ביטול הסובסידיות לייצוא, שתאמו במקרה את המלצותיו של פרידמן. והיו גם צעדים שהיו מנוגדים לדעתו של פרידמן. העלאת מס ערך מוסף, פרידמן היה באופן עקרוני נגד מס ערך מוסף. מעניין שהוא שתק פה, כשמרגרט' תאצ'ר ביצעה מהפה, מהלך Eh, לפי רוחו של פרידמן, אך היא העלתה מס ערך מוסף, הוא לא היסס לומר, זה מהלך טוב, אבל חבל שהוא העלת מס ערך מוסף. כאן הוא לא אמר כלום. זהו, שכנעתי אתכם שפרידמן לא היה מעורב במהפך הכלכלי. זה לא אומר שהוא לא עשה טעויות, כן? התחזיות האופטימיות שלו היו שגויות, אבל הוא לא אשם פה. אם כן, איך התקבע המיתוס הנפוץ שפרידמן עיצב את המהפך? התשובה היא שתגובתו האופורית של פרידמן בתקשורת יצרה את המיתוס שפרידמן עיצב את המהפך. מסיבות השמורות עמו לא טרח פרידמן להעמיד דברים על דיוקם. בגין ואירליך ניסו לעשות זאת, אך השמאל לא קיבל את גרסתם. ברצוני לסיים את דבריי בתובנה מרתקת של סטנלי פישר בנושא הקשר בין היועצים לקובעי המדיניות. ואני אקריא את זה ברשותכם, כי זה מאוד חשוב. סטנלי פישר אמר את הדברים באוניברסיטת תל אביב בשנת 2001, לפני שהתמנה לנגיד בנק ישראל. כלכלנים שמדברים על מגבלות פוליטיות נוטים להישמע מתוסכלים. כן, okay, למה לא עושים את מה שאנחנו אומרים? ככל שאני נמצא יותר בעסק המדיניות, כך גדלה הערכתי לתפקידם של הפוליטיקאים. הם האנשים שניצבים מול הבוחרים ועליהם לשווק את המדיניות ולקחת את האחריות לביצועה. הם והאנשים אותם הם מייצגים ישלמו את המחיר אם יתברר שהמדיניות שגויה. יש להם הרבה יותר סיכוי מאיתנו הטכנוקרטים לראות את התמונה הרחבה. לדוגמה, ניתוח כלכלי טהור היה יכול לשלוח את התמונה של מדינת ישראל. המדינה נוצרה על ידי פעולה של רצון פוליטי אך בדיעבד המדינה היא ללא ספק גם הצלחה פוליטית וגם הצלחה כלכלית. תודה רבה.